הלילות ארוכים בלי לדעת למה בורחת ואין רודף. בעלי מוטי שמיר, גם רק בשבת של השבוע הקרשי. אשתו שלי אור, וזהו, קרה ביום שלישי שעבר, ואני מעכבת. נפל בשביל לנובמבר, בעזה. הוא היה סמגת קרקל, הוא נפל בשבת השחורה. הוא נפל בסדרות בצ'י. עכשיו את בלעדיו, וכשתלדי את תהיי איתו, כשיצא בעזרת השם הילד או הילדה הזו לעולם, חז"ל אומרים שלושה שותפים יש באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואימו. זאת אומרת שהאיש שלך מתרוצץ לך בקטן, תקבלי קשר עם העולם שלמעלה. נותרת כאן, דאי כי ימשיך לחיות, רוטט לקצב שונה, מאחורי צעיף דק שדרכו לא תוכלי לראות עיני. לא תראי אותי, לכן עלייך להאמין. אתם, הגיבורים של המלחמה הזה, הקרבתם את החיים שלכם, את הבעלים שלכם, חלקכם דיברתי איתכם, ואמרתם שחיבקתם את הבעל, ידעתם שהוא לא חוזר. בכל אופן עשיתם את זה, במסירות שאי אפשר לשער ואי אפשר לתאר.